הפסק אומר פסק יוד א', ותיד הנד, עזריאל חסר לי פה, לי הוא חסר. וואו, טוב לא יודע. אותו מובן, הוא מדליק אותי, הוא חוץ מהוויסקי גם, אבל הוא... הוויסקי מחמם והוא מדליק. בניומן מעצבן, לא? בניומן מעצבן, לא מדליק. מה אמרת שאתה מדליק? הוא מדליק אותי. זה מה שאמרת. זה מה שאומרים, כן. אז... תגיד לו שישתתף פה בזום. אז חנה מאוד רצתה ילד. והיא עשתה נדר, ואתה עם השם צבוקת. אם רואי תראה בעוני המסע. אם אתה תראה בעניות שלי. אז חתני, באמת אפשר לדבר על כל המילה פה, מה? של חנה בסיפור של החורבן. חנה ושיבת בניה. כן, זה היה, היה גם. פה נסיים את הפסוק, ואחר כך נדבר. אז הוא, אם אתה לא תשכח, נסעת לעמוס חזר האנושים. נסעתי לשם גם מחייב, מורה לא היה לו הראש. מה היא אמרה? סתן נדע, אם אתה תראה, אז אני אתן אותה, קודם נתחיל מהסוף. ונסעתי להשם כל ימי חיו, ואני אתן, מה? כן, כן. מה הוא, יש לך? פוסק י, יוד א', כן. זה לא זה. כן, אז מה אמרת? אז יש שני דפים. אז סתן נדע, שאם אתה תזכור אותי. ונסעתי בלשם גם אחד, זה אני רוצה קודם להתחיל עם זה. אתם יודעים, ונעמד את זה אחר כך, כשהשם יעזור שנגיע לזה, שבגיל שתיים, כשגמולס הוא, כשהוא נגמר, מה זה נגמר שהפסיק לנוק? היום אומרים משהו אחר לגמול אבו. לא משנה, זה להורים, לאבא זה נוגע לדעת את זה. אתם לא צריכים לדעת את זה. אז לגמור ילד זה נקרא שירותים, עובד לו שירותים בשפה מודרנית. אז אבל לגמור, אז הפירוש הוא... באמת, באמת שזה לנהוג גם אומרים לגמור. אה, כן? כן, אמרים. כמו שמפסיקים זה. אז כשמפסיקים, תמיד עוד שלוש אצבעות. אז הוא... כשהוא נגמר, היא הביאה אותו למשכן שילה והשאירה אותו שם עד עולם. אז זה לא שלא, תודה. זה לא שהיא לא ראתה אותו, היא ראתה אותו פעם בין הזמנים, כאילו, זאת אומרת, בזמן שהם באו לעלות לרגל. זה יכול להיות פעם בשנה, או שלוש פעמים בשנה, יכול להיות יותר, לא ברור. מי גידר אותו? אז אלי היה כאן, מה? הוא היה כבר... אלי, הוא בצלם במשכן. עם הבנים של אלי הכהן, כי הם היו מקנים. כן, היו גם במשכן. היום, מה כאן... ואני זוכר שחיים שמולביץ היה אומר, הוא אמר פעם, גם אביך גם שמע את הבחיים שהוא לא יש, נכון? הוא אומר בשמו לפעמים? כן, יש לי מחברות בית ממנו. מחברות? מחברות שהוא כתב. ואביך כתב? גם עם נוחם וגם עם חיים. השיחות? לא השיעורים. שיעורים, לא השמועים. הוא כתב את השיעורים? כן. זה גדלס, כי היה קשה להבין. כן, קצת הוא כתב, לא הרבה. לא, רב נוחם היה הרבה, הרבה. הוציאו כדי שרב נוחם, אז לקחו מחברות מהאמא שלו. כן. רב חיים כבר לא התאים לדור הזה. כן. הוא לא התאים. אבא שלי מגיע רב איתו פעם, אבא שלי ביקש ממנו מחברות שלו עצמו. של רב חיים? כן. אז רב חיים הביא לו, אמר, ותחזיר לי מחר. כי הוא הגיע למחרת, ראה אותו, ראה שהבית, החלונות סגורים, ישן. אז הביא את זה לבוקר לשיעור. כבר לפני השיר הוא בתפילה, הוא התעצבן כבר עם עיניים, רואה אותו עם עיניים איפה היו המחברות שלי, איפה היית? אמר, אין תירוצים לצורך, רב חיים אמר, אין תירוצים. כי הוא, זה היה הדבר הכי חשוב אצלו.
לא, הוא ידע כל התרקום, וכל האחרונים הוא ידע כל הכל. אבל בשביל תלמידים הוא לא היה, בשביל התלמידים שאני הכרתי. אבא שלי יש לו, אבא שלי יש לו קצת תנועה. אותו מה? יש לו. זה דבר. על כל פנים, אז מה רב חיים אמר, אני זוכר בשיחה, הוא אמר, שהיא מאיר קוטן טסה לו, היא עשתה לו מאיר קוטן, יש פוסק. והיא הביאה לו את זה, כשהיא עלתה לרגע, הביאה לו את המאיר קוטן. זה מאיר, תלית ככה? מאיר. הוא לבש את זה עד סוף חייו, לא? אז הוא לבש את זה כל ימיו. משהו קיצי? וזה גדל, כנראה זה גדל איתה. ובסוף... לא חניתי מפורשים שזה לא גדל, כל שנה הביאה עליו, כי הוא כל פעם היה גודל. אה, כן? ראית? אבל עד סוף ימר שאני ראיתי. אה, אולי. אבל בסוף, כשה... הוא נפתח... בגיל... 52. גם שלך, זה 50 שנה כבר. אז, אבל כשהבלס, בלס, אוי, והיא... הורידה אותו, אתם יודעים את הסיפור הזה? כן, ששאול. הורידה אותו באוב, בעלת אוב. אתם יודעים, יש בחורי ישיבה, בחברון או משהו, לא יודעים בכלל כלום על נובי. אצלנו יודעים. המרצים יש הרבה. מה? מרצים. לא, אבל זה אין פסוקים. אל תרחיבו בדיבור. טוב, טוב, אני לא ארחיב בדיבור. אני נבוך פה. לא. יש פתאום מחברון. מה, למה? אני נבוך מזה. אני חושב שאוב, אוב זה נראה כמו מהלך של סם לגמרי. כי זה מסו סם. זה היה, זה עשור הפדין, אבל הוא החזיק שזה פיקוח נפש. Here you want to take a page. נו, הנה. אז הוא, where's that Azriel? Where is he? He went to see him. Oh, okay, good. Who's your car? The H-Hot? The one from Aka Blonde or what? Yeah. The one with the shrine. But he made a similar song. His son. Well, and, as he ראתה, כשהוריד את הנשמה של שמואל, he ראתה איש הייתה מאיר, לבש, ראתה אותו במאיר קוטן הזה, שאימא שלו הלבישה לו. רב חיים, רב חיים שמלבץ היה בעל רגש גדול. ובלימוד הוא היה גאון עולם. אבל ברגש היה רגיל. רב חיים כנסת. כן, רב חיים. אצלי רב חיים זה רב חיים שמלבץ. כל אחד הרב חיים. לא, באמת. כשאני הייתי במיר, הייתי שם שנתיים וחצי. אז היו אומרים רב חיים, זה רב חיים שמלבץ, עד היום זה נשאר. רב חיים בריסקר, אמרו רב חיים בריסקר? הסטוצ'ינר רוב. רב חיים שמלבץ הוא הסטוצ'ינר. רב חיים שמלבץ הוא הסטוצ'ינר, סליחה, נכון, נכון. למה הוא נקרא סטוצ'ינר? כי אבא שלו... אבא שלו היה רב, ראש השיבה בסטוצ'ין. אבא שלו גם היה גויין גדול. ואבא שלו נפטר כשהוא היה ילד, או צייר. הוא עבד ופרנס את האח והאחות שלו. ולא יודעים מתי הוא ישן. הוא עבד בים ולמד בלילה. כן, עכשיו ככה. הוא לא קיבל מספיק הכרה כמו שמגיע לו, כן. אולי בגלל שהוא לא מבני ברק, אולי. אז... כל מיר לא מקבלים את היחס הראוי. איפי זה שם? יש ביקוח גדול הרי בבני ברק ירושלים. גם בן, גם בת. כן. יפה. טוב, אז עכשיו ככה. אז הבעלת אוב ראתה אותו עם המאיר קוטן טס אלוהים הוי. למה? אז רב חיים שמלבץ אמר שהאהבה שהכניסה במאיר הזה, זה נשאר איתו עד סוף ימיו. זה גידל אותו. כשהגיע להם דרגס נבואה, מוישה ואן בקרא נבוא שמואל בקרא שמואל. בכל זאת, מה שאימא שלו הכניס אלו, או, כן, חלוק. כן, אז הקופונים, אז מה אני רוצה להראות בזה? כל הכוונה שלה, זה בכלל כל כך רחוק מה... אני חוזר על זה כל פעם. זה כל כך רחוק מהמושגים שלהם. היא רצתה כבוד שמיים. הכבוד שמיים
שצריך לצאת ממנה, היא הרגישה, זה לא יוצא, הכבוד שמיים לא יוצא אם לא יהיה לי בן. אז זה התפלה. עכשיו, מה התפלה? אז היא אמרה, אם לא השאירה בעוני המסך, אז אתם זוכרים את הגמור בפרק חמישי בברוכר. אם לא, טוב, ואם לא, תראה, מה? אתה זוכר? הלך וסתתה. מה זה? מה, יש דין, כינו יסתיר. אם הבעל מזהיר את האישה, אל תסתיר עם פלוני, תעשי ייחוד עם פלוני. והיא שומעת את האזהרה שלו, והיא לא עוברת על האזהרה, והיא הולכת ומסתתרת, עושה ייחוד עם מישהו, היא נאסרת על בעלה, אבל מה? יש עיצה להשקות מי סוטה, ואז היא נהיית מותרת, לא משנה מה האמת, נהיית מותרת אחרי השתייה, אבל היא תמות, אבל בינתיים לפני שמת, יכול להיות לפעמים זה ייקח זמן עד שתמות, אז המשנה אומרת כי יש זכות תרא, היא עזרה לבעלה ללמוד תרא, אז אפילו מאישה זונה איש עשי שזינצו, אבל זה יציל אותה. ויש גם עצה שהיא תודה, ואז היא תישאר אסורה. אבל היא תהיה חייבת איתה? לא, לא, כי לא, אין עדים ועצרות. למה שתשתה? אז יכול להיות סיבה אחת, כי היא יודעת שהיא נקייה. אז לכן תשתה. יש עצה שהיא תודה ואז לא תשתה. אבל היא אסורה לבעלה. והשתי... לא, אז היא אומרת, אולי, עד מתי עבד הנס? אתם יודעים את הסיפור עם הבעל הבוס שלנו. אני חוזר על זה, שהיה, אני למדתי כל מסכת סייטים, שלוש בעלבתים אמריקאים באנגלית, כל יום שישי. למדתי על כמה וכמה, כבר יותר מ-20 שנה, שאני אומר שיעור ביום שישי, 50 דקות סך הכל, וסיימתי כמה וכמה מסכת זיתה, גם סייטה. היה איש אחד ש... עדיין זה היום שיעור גם? זה ממשיך בטלפון, כי... למה? כי בגלל הקורונה. מה קרה לך ביד? הייתי בהגשם קרה. וואי, רפואה שלמה, מה קרה? באמת, הסיפור מאוד מעניין, אבל אולי אחד. מה קרה בהגשם קרה? מה קרה? מה פסקו? אין קרה שאת נשאר שם שם. זה מתחיל להדיג אותנו. אז מה אני אומר לך? אז הדין הוא שהמי שייט הזה עושה היתר, היתר לבעלה. אפילו אם זה נכון שהיא זינתה, אחרי ששתתה מותרת לבעלה. עכשיו צריך לחכות לראות. אם היא נשארת חיה, זה עוד לא ראיה שהיא נקייה. כי אולי זכוסטרה, כמו אומרת, זכוסטרה יכולה... אז הבעל יכול להתייחד איתה? הבעל יכול להישאר איתה. כמה זמן זה יכול להיות? אבל בזמננו אין עיצה. אז העיצה היא שלא יקנה לה, לא יגיד... לא יגיד את המילים האלו, אל תסתרים פלני. אבל אם היא באמת נקייה, אז היא תוליד בנים. היום גם אין אישה סוטה. למה? כאילו זה שאישה מתחילת במישהו, לא יודעים כלום מה היה. אין לי לידי איחוד, אין לי לידי ביה. זהו, אז כלום, אז היא לא סוטה גם. לא, אנחנו מניחים, אף אחד לא רואה כי מתחום שפרס. זה הגדרה אין לדעי איחוד, אין לדעי. כן, כן, נכון. אבל גם הוא מתכוון שאין כינוי הסתיר, צריך כינוי הסתיר. לא, אין כינוי הסתיר, נכון, צריך כינוי הסתיר הבית. אז הוא צריך להזהיר אותה. אבל אם הוא יגיד לה, אל תיסוע שרים פלני. אז הגמר אומרת שלא יגיד ככה לשתוב, יש כזה. כי זה גורם בעיון. כן. היום זה כל החילונים אסירים לבעליהם. אז... זה מילה גדולה. אני הייתי בבסדן. בשביל לעשות איזה מצווה שלא כולם עושים. לא כולם עושים דממזה. איזה מצווה? שיל החסיסטוי. כוסף לסייפר קריסיס. אז אני שומע בחוץ, עומדים ממש אסף שוף כזה. אני שומע אישה אחת אומרת לו שנייה, הם אומרים שאנחנו זונות, עוד נראה להם. אז מזה... ככה זה השפה. אמר לי מישהו שכל הדיינים היום הם פקידים. הם מתעסקים בשתי דברים.
זוינס ומזוינס. זהו. נכון. אבל אני הייתי שם, אז אמר לי, מי שעזר לי שם, אמר לי, אמר לה, תגיד לדיין ששכחת איזה סעיף אחד. שכחתי, אני לא שכחתי, לא הבנתי, שצריך לכתוב שכל החובות של נשואי הילדים, שהיא תיקח חצי מהחובות. אז וכבר ההסכם היה חתום. אז אמרתי לדיין, אני רוצה להגיד משהו, טוב. צריך להוסיף להסכם שכל החובות של הנשואים, היא תיקח חצי. אז הוא אומר לי עדיין, מה, לא חשבת על זה מקודם? אמרתי, לא, אני לא חשבתי על זה מקודם, אני יושב ולומד, אני שקוע בלימוד, איך אני יודע מה? אז הוא אמר, טוב, אתה שקוע בלימוד, אבל מה עם הזמן שלנו? מה עם הזמן שלנו? הדיין אמר לי את זה. החוץ זה. כן. הוא מקבל כסף. זהו. הוא מקבל כסף. זה מה שאמר. כשהם מאחרים, במקום לבוא בשמונה וחצי, הם באים תשע וחצי, מה עם הזמן שלנו? עכשיו, לא עלינו מינו כמה דיינים ציונים. אז אני כרגיל, בזמן שמונה וחצי, הגעתי בתשע וחצי. אמרו לי, תראה, אתה פעם ראשונה אצלנו. אבל אצלנו שמונה וחצי, זה שמונה וחצי. זה קרה לך? לא, אני לא. כשהיית בבא. אני יוצא בתור עורך דין. אתה עורך דין. אז אני יוצא, אמרתי לו, מה זה, ממתי, אני לפני עשר לא מגיעים. אבל לא, אני הולך את הישיבה. עכשיו, מה אני רוצה להגיד בזה? באמת, והוא קמה בירושלים, הרגו אותו. אז בדיוק המילים האלה אמר לי, אדמו מסבלן, שהוא גם היה דיין. הרב הגר. נכון, הוא בפנסיה, לא? למה הוא יצא? הוא בפנסיה ונפתח. נפתח כבר, כן. אז הוא אמר לי, היית צריך להגיד את המילים האלו? הוא אמר לי, היית צריך להגיד. לא, אני לא אומר, גם קורה פה משם ששופטים אחרים, כמו דיינים, אשתו עשה זך. הוזמנתי לבאר שבע. אני הגעתי במקום שמונה וחצי, תשע ורבע. מה? בעשר הגיע הראשון, השני באחת עשרה וחצי, והשלישי הוא איי, איי, איי. הקופונים, מה אני רוצה להגיד בכל זה? הגמרא אומרת, התורה הבטיחה לאישה שאם היא נקייה, אז היא תוליד ילדים. אז היא אמרה לה, הקדוש ברוך הוא, אם לא, היא סירה. אם תראה טוב, אם לא, כאילו היא מאיימת על הקדוש ברוך הוא, אני אלך וסתתה. בפני בעלי. ואז היא את הברכה של ה... מה אתה? כדי שאני אליד ילדים אחר כך. אבל היא לא, זה לא עובד. לא, זה יעבוד, למה? היא אומרת, לא, היא אומרת לי אין ילדים, אז יש לי פטנט. התורה הבטיחה לכל מי שנסתר עם בעלה, לכל מי שאישה שנסתרת, ואם היא נקייה, והיא נקייה, אז היא ילדים. רגע, למה לא? זה מה שהיא מאיימת על הקדוש ברוך הוא. רעיון מעולה. עכשיו, אבל כולכם צריכים לשאול שאלה. אבל יש איש שייכו, איך היא אומרת? הוא לא יודע איפה היא הייתה, לא? לא, אם היא הייתה באותו עיר, זה בסדר. השאלה אם לאישה יש... גם נכון, אבל לא, כשאמרים כאילו הסתירה, הכוונה שעדים ראו שנסתרה. מה זה נסתרה? שהייתה בייחוד, בחדר ייחוד. אז הוא צריך להביא עדים שנסתרה. בסדר. אני תעשה את זה בפני עינים. אבל יש איסר דור, ייחוד איש לסיש זה דור רייסר. אבל ייחוד בתוך... ייחוד, ייחוד על מלא. יתרום לו בתחבולות. תבדילו בין ייחוד עם פנויה עם יש את איש. ייחוד עם הפנויה, דוד בבדי נוגר. כן, נכון. איש לסיש זה דור רייסר. זה המעשה של תמר. תמר ואמנון זה היה גזירה של דוד גזם. לפני, בגלל שהמייסה של אמנון ותום. אולי הייתה נועשת... אני חשבתי משהו. אני לחתוק כאילו באיחוד, אבל בעד אני... ואז כדי להוליד ילדים, זה אתה מתכוון. שלא תעשה כלום. אבל איזה ייחוד יש. אז זה קשה מה. אתה יודע, כשלומדים אגב את זה, משהו קשה, מסתכלים או במשהו, או מאוד, בן יהוידע.
וכולם מסתכלים שם, והרבה מהדרשנים, הוא אומר המצאות. פה הוא הולך בדרך יותר פשוטה. הבן יהוידע, אתם יודעים? כן, בן ישראל. אבל הלגדת, בן יהוידע זה הלגדת. יש הרבה המצאות גאוניות כאלו. אברוס, יש לו כסדר. כן, אז הוא אומר, זה מיגו כזה. שמע שהיא אמרה, לא, למה אסור לי לעשות את זה? יש לי מיגו. אני הייתי יכולה לעשות את זה. ולא לחשוש לה איזה ייחד, העיקר להוליד ילדים. אז בגלל שאני שומע על התורה ולא עושה את זה, אז מגיע לי להפסיד. אז זה כזה, אתם יודעים מה הבא. לעשות כזה סוג של מיגו. בישיבות אומרים ככה, תנא. לא מבינים את זה, אף אחד לא מבין את זה. אבל חוזרים על זה כמתוקים. אז... ככה, תנא. אני פעם... לא, מערכת טייסי, שאדם לא טוען, יהיה לו כוח ממה שהוא היה יכול איתו. אז... לא פשטס מיגו זה פשט, אם היה משקר, היה יכול להגיד שקר יותר גדול. מה לי, לשקר או כוח טיינה? כן. מה זה לשקר? הייתי יכול לעשות בצורה ש... היה מישהו, אתה יודע שרב שאול אלטר, הוא מקבל כולם, הוא טוב עם כולם, עם כל קלאז. אני לומד בלימודים עם אחיין שלו. אה, כן, מה, גם אלטר קוראים לו? לא אלטר, אבל אחיין שלו. מה, בן האחות? לא יודע. טוב, אז הוא, לא, הוא גאון גדול. אז ראיתי שני אנשים מישיבת, מה קוראים לה ישיבה בחברון? שווי חברון. שווי חברון. אנשים, הוא גם איתם, הוא טוב. הם באו לשאול אותו, מה זה? בכזה תמימיס, כזה לא כמו ישיבי שלנו, שיודעים הכל. הם באו בתמימס, בהכנוע, מה זה מיגו זה כוח התיינו? אז הוא אומר להם, תשמעו, הנייה סובל הכל. איך? הנייה סובל הכל. אתה יכול לכתוב מה שאתה רוצה. הוא מתחיל להסביר להם. ויכוח גדול בקורונה, במלונית קורונה, בין קבוצה גדולה של מחברון למרכז הרב. מרכז הרב זה גם עכשיו אחד מהאליטות שזה. חברון של. חבר'ה, זה... הוויכוח גדול. מה, על השקופה? השקופה והכל, גם בלימוד, בלימוד, לראות מי, איפה הם אוחזים ואיפה הם אוחזים. כל אחד קולט איזה עולמות. באמת בחורים טובים, אי אפשר לבטא. הם בחורים טובים רציניים, אבל למה זה שפשוף? אין. שפשוף, אין. אין, אין שפשוף. מאוד. כן. מה? לא, לא יודע, הקדוש ברוך הוא מבקש שפשוף, לא יודע. תומתי, השם אלוקיך. אבל יש גבול כמה להיות תומר, גם כן נכון. אם השם אלוקיך לא עם בני אדם, טוב. אז זה אומר הבן יהודו. אבל גם כן. טוב, אני רוצה עוד נקודה פה. כאן אמרה, השם צבוק לשון שם. אם מכל צבעי צבוקות שיש לך, קשה לך לתת לי בן אחד, זאת אומרת, יש לך המון המון, לא יודע איך להגיד את זה, חיילים. זאת אומרת, באמת, כל מולקיול, כל אטום זה חייל כזה של הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, יש ספר של הרב קוק, ריש מילים. אתה מכיר את זה בטח, ריש מילים. אתה לא שומע אותי. אתה מכיר את הספר ריש מילים? ריש מילים. ריש, לא ראש. ריש, ריש מילים. מילים. ריש מילים. אז הוא אומר, מה זה? זה הכיף כתוב. הוא לא קבלה. זה כולו קבלה, ולא במילים של קבלה. אבל אני מרגיש שם משהו. אבל יותר, יותר. אז הוא אומר, מה זה זוקף קוטון? יש בטעמי המקרא, יש זקף קטון. הוא אומר, הקטנות עומד בזקיפות.
יש כזה דבר, קטנו די אטום ממלקיול, זה מלקולו. כל אחד הוא בונה את הדבר, והוא עומד בזקוף, אני מעמיד את הדבר. אם יחסה אטום אחד, מה זה אטום? זה דבר שאי אפשר לראות, אפילו במיקרוסקופ. רק צריך מיקרוסקופ, משהו מיוחד. אבל בלי האטום הזה, זה לא יחזיק מעמד. אז הקטנות עומד בזקיפות, שאני מחזיק הכל. כך אומר הפקוד. וזה אני כן הבנתי. זה ממש דברים נפלאים. אז זה אולי, זה הפירוש, השם צבקות, השם הזה, שכל משהו בעולם, זה חייל של הקודש ברוך. וזה מה שהם... אז יש לך כל כך המון חיילים, מיליונים, ואתה לא יכול לתת לי בן. אבל בכל זאת, איזה מין טענה זה. לא, אני לא יכול לתת לך בן, כי יש לי חשבונות, למה? את מבינה הכל. מה, איזה מין טענה זאת? אז יכול להיות שזה גם... יש כזה סוג של תפילה, הרי יש הרבה סוגי תפילה. זה סוג של תפילה, לדבר לקודש ברוך הוא ככה, להגיד לו מה... להתיר דברים, זה הכל נכלל בהתיר, להתיר... אבל מה, יכול להיות שאנחנו לא בדרגה הזאת. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. משה רבינו גם יש לו את העניין, שהוא מדבר עם השם פנים אל פנים, כאילו... טוב, שם. אז... מה, אתם מסכימים איתי? אתם שומעים מה שאני אומר? אז יש כזה כוח. הוא מרגיש הכל מן השמיים, ואני יכול לטעון. אז זה משאיר טעניים, לא תיר, זכתנו שם. ועכשיו, כתוב הלאה, ונוסעת לעמוס לך זרע אנושים. תיתן לי זרע אנושים. מה זה זרע אנושים? אומרת הגמור, מה? כמה? לא רק אחד, לא בני אחי. מה השאלה? זרע אנשים. נסעת לעמוס לך זרע מספיק. מה זה זרע אנשים? אומרים מהגמור, גבר בגוברין. אבל זה לא כמו שחושבים. הפירוש, גבר בגוברין, הפירוש הוא... הפירוש הוא... שיהיה לא חוכם ולא טיפש. אז היא ביקשה מהקדוש ברוך הוא, אני מבקשת בן, אבל אילוי, אל תעשה אותו. וגם חלש גם לא. בינוני. מה זה מבקשת? בינוניות. אנחנו סובלים מהבינוניות. הפשט שאם האדם לא מבזבז את הזמן שלו, אז הוא יצא מהבינוניות, יצא משהו מיוחד. אבל יש לזה, אנחנו סבלנו, כל אישו סבל מעילויים לפעמים, לפעמים. סבל. אבל כן, שאחד, היה אחד שהיה עילוי גדול, רב חיים צימרמן, אז אומרים עליו שהוא השקיע כסף של אנשים, אני לא יודע אם זה אמת או לא, הוא ברח לארץ ישראל בסוף, הוא חשב שעם העילוי שקעת שלו הוא ידע איפה להשקיע, וזה לא הולך ככה, אתה יכול לדעת ללמוד, אבל איפה להשקיע, אתה לא יודע מה הקשר בין אחד לשני, זה הוא אומר. אני רוצה זה אנשים, ובכלל, צריך לדעת עוד דבר. ונסעת לעמוס חזר האנושים, שיש בעיה בישיבות שאני ראיתי, אני לא יודע אם אתם ראיתם, שמקנים, שמסתכלים אחד על השני, לא יודע אם כולם, יש כזה... הם ממצים כל אחד עצמו, אז אתה מסתכל על השני, אתה עושה כלום כל היום. כן. אני הכרתי כאלו שמאז שבאו לישיבה מיד הם עלו ועלו ועלו ונהיו למדנים עצומים וגדולים. ויש כאלה, אבל אז יש כאלו שמסתכלים ואומרים, למה אני לא, למה אני לא. אז זה לא שאלה בכלל. אבל זה לא יכול לקחת 50 שנה עד שאתה מבין שזה לא שאלה. את אלו שיושבים פה בישיבה, יכול להיות שהם מעמידים את כלל ישראל, כל כלל שעומד על אלו שיושבים פה ומתאמצים,
כתוב, אני חוזר על זה עוד פעם עוד פעם, בי כנישתה דשוף ויוסיף בנהרדוי. אתה יודע את הגמור, בי כנישתה דשוף ויוסיף. היה בית כנסת בנהרדוי, שהביאו אבנים מהבית המקדש ובנו בית כנסת. הגמור אומרת, שם השכינה שורה. אז אני שואל, היה סור, היה פומפדיס, היו ישיבות של מאות תלמידים, והשכינה לא שם. השכינה פה בבית כנישתה דשוף ויוסיף. כשם היו אנשים פשוטים. או, משהו כזה. כמו הכותל המערבי. כמו בני עקיבא, מה שהוא אמר עם חברון לבני עקיבא. לא, חבר'ה. לא, הוא לא אמר בני עקיבא, מה כזה. סליחה. אבל הנה, הכותל המערבי, למה הוא עומד והכותל? זה היה כותל של עניים, שלא היה להם כסף והכל. הם חצבו את הסלעים, שחבו אותם לירושלים והכל. ככה הגמרא אומר. לא, הגמרא לא אומר. אבל כנראה יש כזה דבר. או גמרא או מדרש, אבל זה הכותל. אותו דבר, אתה רואה איפה שאנשים פשוטים, אבל נתנו את הנשמה. זהו. אז אני, השני סבים שלי היו אנשים פשוטים ביותר. ממש פשוטים. אבל מה? הם באו לאמריקה לפני 100 שנה, והם שמרו שבת בשנות ה-20, שזה היה זמן שידעו, המונים ידעו מהדרך. למה? כי היו צריכים לעבוד בשבת. בשבת לא הייתה ברירה. והם לא עבדו. בקיצר, והם, יכול להיות, והיו כאלו שבאו לבית כנסת בבוקר, והתפעלו תפילת שבת, ואז הלכו לעבודה. ואנחנו זכינו, משפחת קפלן ועוד כמה משפחות שלא עשו ככה. אז יצאו אותם לחומים בני תרא וכל מיני, כל הנכדים הם בני תרא. אז זה דווקא אנשים פשוטים זה היה. איך הם החזיקו מעמד ושמרו שבת בשנים הקשים? לא יודע. אבל אני תמיד אומר, יונה הנוביק, ששאלו אותו, מי אתה? מה מלאכתך מעין טוב ומהצחר ואין מזעמוד? אומר להם, עברי אנוכי. אז אני מבין, הפשט הוא ככה. מה אתם רוצים לדעת? מי אני? מה אני עובד? אני עברי, זה מה שאני. אז מה זה עברי? כל העולם כולו מעבר אחד. ואני מעבר השני. כן, אני לא. אז בגלל זה אני נשאר, אני, ופה יש חידוש, שהוא הלך נגד השם, הוא הלך בספינה יונה הנובי, לברוח מפני השם, ובכל זאת הוא העברי אנכי. אני באמת ברחתי מפני השם, אבל בכל זאת, אין שום יוש בעולם כלל, אני נשארתי עברי אנכי. אז מה אתם? אין איך לברוח. מה אתם רוצים לדעת מה מלאכתך? מה זה יעזור לכם לדעת מה מלאכתך? אתם רוצים לדעת מה מלאכתך? אם אני פסיכולוג אז אני כזה, אם אני עובד עם הייטק אז הוא כזה, אם הוא בצבא אז הוא כזה. אבל אני ושהשם הלכי השמיים אני יורי, אני לא, המלאכ הזה רק בדרך אגב, אבל זה לא אני. זה פשט האנשים הפשוטים, הם לא יודעים להגיד מי אתה, הם יודעים, אני עם הקודש ברוך הוא, וזהו, אין לי יותר מזה, אין לי משהו אחר. מזה יוצאים בני תרא, והם יוצאים תלמיד החומים והכל. אז זה מה שחנה אמרה, אני מבקש, ונוסעת לעמוס לך זרע אנושי, שתיתן לי זרע אנושי, מישהו נורמלי, אני לא מבקש את אילויים, מה יצא לי מזה שיהיה לי אילוי? שיגיד חידושי תרא שאף אחד לא מבין. אז מה יצא, מה כבוד שמיים שיצא מזה? מספרים שהיו שני גדולי פולין. יכול להיות מי זה היה, הרג את שובה ואבני נזר אולי. הם היו באותו. הם היו באותו יהיה. אז באו לדבר בלימוד הזה. אז אמר אחד מהם, איזה כבוד שמיים יצא מזה, אז עזבו. טוב, זה משהו אחר. לא כל אחד יכול להגיד את זה, איזה כבוד שמיים.
אז מה נדבר, אז מה כן נדבר אם לא בלימוד? טוב, לא יודע, הקופונים. אז זה אומר, ונסעתי והשם כימי חייב, ומר אלויה לראשי. אני אתן אותו להשם. אני לא צריך להשתשע איתו עם הילד שלי. אני אשאר בעיר שלי, והוא יושב בבית המקדש. פעם בשנה או שלוש פעמים בשנה אני אראה אותו, ולא צריך להשתשע איתו. זה לא בדרגה שלנו בכלל. להפך, כשאנחנו משתשעים עם הילד, אז זה נותן לילד, הוא עוזר לו לגדול. כן, יש לי תאים כאלו שלא בכלל לא שמים לב לילד שלהם. אבל זה כבר לא קיים בדברים. אולי הסבא שלך הוא קצת כזה, לא יודע. כן, לא, מה זה מעניין אותי הנכדים שלי? מה זה מעניין אותי? אבל אז היה דבר כזה. צאתי בלשם כבר מי חייב, מספיק לי, אני כבר עשיתי את הכבוד שומיים שלי. מורה לי על הרשב, הוא יהיה נוזר, הוא לא יגלח את השיער. פה הוא שואל הרד"ק, אמא יכולה להדיר את בנה בנזיר? אבא יכול לעשות את בנו נזיר, אבל אמא לא יכולה. הוא מנסה ככה וככה. אני חושב שעל פי פשוטו, הפשוטו, אני אתן לו כזה חינוך שהוא כבר לבד יצא להיות נזיר. יש לשנתיים בסך הכל. בן שנתיים הוא היה, כשהיא השאירה אותו שם. אבל תראה שהוא היה בן שנתיים והוא פרפל איתם, שחיתה בזר קשר העולם. יש המון ספרים שמדברים על הגמור הזה. הם לא ידעו את הדין הזה, שחיתה בזר קשר. אז יש כמך. אולי אסור לו בוש בגדי כהון, או יש כאלו שאומרים, כי אם שחיתה בזר קשר, איך מותר לו בוש בגדי כהון? הרי זה שטנס, האבנט זה שטנס. אז יש כזה פשט, יש עוד פשוטים. מה שאני רוצה להגיד פה, הגמור מספרת בנדורים, מה זה באחד שבא מן הדרום, והוא היה נוזר והביא את הקומר, וקבוצותיו, איך כתוב שם, יורדות טלטלים, כן, היה לו שיער יפה, זה לוקח זמן עד ש... רב שמעון הצדיק. אתם זוכרים בחתונה של ישראל ברון, היו לו שני אחים שקבוצותיהם היו סתירות למטלטלים. ראית אותם? שני אחים, לא, אבל זה לא היה טלטלים. זה היה עושה חלק. חלק, יפה באמת. אז אמרתי לעזריאל, תעשה גם אתה ככה. העיקר שלא תספר ככה. אז הוא התחזק. אז הקופונים, אז מה אני אומר? ואז הוא אומר, הוא הסתכל בבועה שלו במים, וראה שהשיער כל כך יפה, אז הוא אומר, הווידה שהגליך יכול לשומע. לא, הוא אומר, הוא אומר, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? הווידה שהגליך יכול לשומע. אני הייתי אומר, תקח אותי מספר, מיד תעשה ככה. מה אתה? כנראה... שאם הוא היה עושה ככה, זה גם... אני חשבתי, אולי זה שמץ של גייבה. אני התגברתי ולחמתי נגד יצור ועשיתי ככה. לא, אני אחכה חודש, כי נוזיה זה חודש. לקח על עצמו נזירות. כן, ואז כבר יהיה בדרגה הזאת, ביישוב... חייב. ביישוב הדעת הנכון, ואז הוא יסתפר. עכשיו, זה נקרא לשם שמיים. אז אני אומר, מה הוא אמר? לא מועטו מסגוי באילום שהיינו שלחו. זאת אומרת, הוא הבין. זה לא שלך, זה מהקדוש ברוך הוא. כן. עכשיו אתה יפה, מחר אתה יכול להיות מכוער. כן. וגם... הוא דיבר ליצר הרע שלו. רשע, הוא אומר רשע, הוא אומר... לא, רשע, רשע. לא מעטו מסגוי, זה מספיק. לא מעטו מסגוי באילום שהיינו שלחו. זה דאגה מאוד גבוהה.
בדרך כלל אנחנו אנשים נמוכים, אנחנו לא מדברים ליצור שלנו. אולי מתגברים לפעמים, אבל לדבר כאילו, יש אני, יש יצר הרע ויש... יש. אני בדיוק דיברתי על זה עם מישהו, מה זה יצר הרע? יצר הרע זה משהו חיצוני? או שזה אופי, שזה תכונה בי שאני צריך להתגבר עליה? אם אני גאוותן, זה כי אני אבי גאוותן? או כי יש יצר הרע שגורם לי להיות גאוותן? מה המסקנה שלך? אני חושב שזה תכונה בי. נטייה פנימית, שהמטרה שלי בעולם זה לעבוד עליה. לא, אבל יכול להיות שניכם צודקים. לעולם זה נטייה פנימית. ויש כזה דבר שנקרא יצרה, שאומרת, תוציא את הנטייה הפנימית. תוציא את זה. אבל יצרה הוא לא משהו חיצוני, הוא לא... זה לא עצם האדם, אבל זה לא... נטייה פנימית, אבל הוא כן נטייה. אם פגע בכלל מנובל זה, מושכו לבית המדרש. שב תלמד תורה, תראה שהוא נעלם ממך. מי זה המנובל הזה? יצרו. זה אני. לא. זה אני. לא. זה חלק בי שאני צריך למחות פה. אם פגע בך מנובל זה, כלומר, הוא בא, נכנס לבוא, הוא מסביר לך למה כדאי לך ככה, היצר הרע. אם זה מישהו אחר, והוא יצליח. יש כוח באדם שנקרא יצר הרע, אתה יכול להתגבר עליו. לא, כי האדם עצמו זה נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. כוחות כאילו שקשורים לו למעלה. איפה היצר הרע נכנס פה? זה עוד כוח. אבל עצם האדם הוא הקדושה, נשמה שנוסעת בי תהירה היא. אחר כך, הכל פונים, אני חושב ככה אני תמיד אומר, ששימן הצדיק רע עליו, שהוא התווכח עם היצר הרע, עשה מסע ומתן, הוא זה לשם שומן. אז הוא אחר מהקובן שלו. אז זה אני אומר, נסעתי לשם, אז בקיצר יוצא שנזירות זה דרגה כזה. יש פסוק, ומבניכם לנזירים, איפה זה? בעמוס, בהפטרה של פרשס וישב, ואוקי מבניכם לנביאים ומבחוריכם לנזירים. יש כזה דרגה שנקרא נוזיר. באמס חזר לא כל כך אוהבים נוזיר. מה באמת מה? אז מה? לילה, רק שלושה דברים עשויים לו. אסור לשתות יין, וזה קצת קשה אולי. ויש וזה מותר. זה לא נתפס בשפה מודרנית. לגדל שיער, לא לשתות יין ולא להתאמן למתים. אז מה זה כל כך קשה? מה כל כך הגדולה בזה? מה כל העניין? כן, הוא מותר לו להיות עם אישה. זה קדושה, קדושה כזאת, זה קדושה כזאת, שחל עליו. ככה מסבירים בישיבות, יש פשט במעריד, שאבני מילואים מביא את זה, שנזיר זה קדושה. זהו. עכשיו, הקדושה הזאת מחייבת שלושה דברים. אז זה סוג של קדושה. לא יודע להסביר את זה. אומרים ששמשון היה נזיר. היה אדם קדוש. זה נזירות שונה, לא? זה נזירות שונה, כן. נזירות שמשון. בכלל נזירות שמשון זה משהו. היה אני לדע. משהו ש... כן. סתם אפשר לחשוב שהוא היה כזה גיבור עם שרירים. יכול להיות שהוא היה כזה צנון כמו החופץ חיים. קשה לה. אנחנו גם עושים את הגיבורים. קשה לה. אבל בכל זאת הוא עשה גבורות. אז בקיצר, אז היא הבטיחה שהוא יהיה נזיר, אז הרד"ק שואל איזה כוח יש לה לשים עליו כוח של נזירות. אולי זה פשוט כזה חינוך שהוא כבר לבד יצא להיות נזיר, זה היא תיתן. באמת יש עזכו סתם בהמשך של החיים שלו שהוא יהיה נזיר? בכלל, כמעט אין. אבל מעניין. זה שמשון זה כזה, כל הזמן. זה כל הזמן זה מוזכר. בשמור, שמשון, לא, על יין הוא היה אסור. אבל מה יהיה כן מותר להתאמה למתים? שמשון?
כן, וזהו, אבות רגלך, אתה אסור. לא נתמלא מתים. הרי איך הוא הרג שם את האריה? הם הלכו דרך הכרם. הוא הלך מסביב, זה הגרו אומר את זה. הם הלכו דרך הכרם, הוא לא רצה ללכת דרך הכרם, הוא פחד. אולי הוא יתלוש איזה ענב. ויוכל, ענבים גם אז להתאמן אם הוא אבל להתאמן לכמה לא סיקרב, כן אבל זה סוג אחר אתה יודע מי היחידי שמדבר על שמשון זה רב צודק צודק יש לה עריכות גדולה על שמשון אז עם לולי רב צודק אינו חושבים רב צודק זה גם סיפור הייתה לו חנות לייש כן, ונכנס... נכנס איזה גוי... אשתו עבדה שם. ואשתו עבדה והכל, והגוי הזה, לא יודע, בטעות הם לחצו ידיים. הגוי נכנס ועשה ככה והיא... והיא התבלבלה, אז הוא אמר, הוא חייב לגרש. אני כהן, אז... כל גדולי ישראל אמרו... היו נגדו. ואם אתה תעזב ותתחתן, אחר כך לא יהיו לך ילדים, וככה היה. וככה היה, כן. זה משהו... אתה לא אומר, אבל אני כהן, אבל אני כהן, אבל מעניין, הספרים שלו לומדים. לא, רק נגע בו, והיא הייתה אשתו. אז הוא אמר, הקדושת כהונה לא נותן לי לחיות, אבל אמרו לו, אתה לא צודק. זה היה מידת חסידות, זה נקרא. אבל אמרו לו, אל תעשה את המידה. אבל האישה היא גם בן אדם. כן. וכל גדולי ישראל אמרו לו לא. זה לא שלא אמרו לו, אמרו לו ואמרו לו. זו הנקודה שכואבת לי ברב צודק. כן. זה לא, כל כך לא מתאים להתנהגות שלו. אבל מעניין, לומדים את הספרים. הוא זכה שלומדים את הספרים שלו. לומדים את הספרים שלו. הנה, היה לנו עוד אחד שלא היו לו ילדים. מאיר שפירא, של דף היומי, כשהוא בא לחפץ חיים, אמר לו, אבל אין לי ילדים, אמר לו, הדף היומי, הדפים הם הילדים שלך. זה הילדים. וואי וואי. והיו לו ילדים למאיר שפירא, והיום תשאל כל ילד בגן, ילד חרדי יודע מזה רבי שפירא. רב לזר, סליחה, שרבי יוחנן אומר לו... אם ישמבוני. לא, אתה רואה, הקדשבונות. אם ישמבוני, כי לא קודם. החשבונות שלו, אתה לא יכול להבין אותם. יכול להיות שאם היה לך חזניש ילדים, לא היה יכול לס... הוא פה בא לארץ והוא הנהיג פה, הכניס את המצוות התלויות בארץ, ועוד הוא החזיק את האיש. אף אחד לא ידע אותם. אתה יודע? אני עוד זוכר שדיברתי עם מישהו, אומר, מה אתה מדבר? הרבנים שלנו בחוץ לארץ היו ולא דיברו על זה ולא על זה. וזה כן, כי בחוץ לארץ היו כמות ומעצרות, אתה מבין? הם לא הבינו! אנשים, בייחוד לניצולי השואה, שאיך הוא אמר אחד, בזמן שאתה לומד בישיבה, גמרא והכל, ועושה תעודת בגרות, אני עשיתי את התעודת בגרות ביער. אתה מבין? הם לא למדו... אז... הגיע הנה לארץ דור שלא למד. הקופונים, הוא היה עסוק עם הציבור. הוא, נכון. אז הוא לא היה יכול לגדל ילדים. אולי, אני לא יודע, אני אראה. רימו אותו בשידוך. לא, הוא קיבל אישה מבוגרת ממנו. רימו אותו, כן. הוא רצה להתגרש ממנה. אז היא אמרה לו, אם אתה מתגרש ממני, בדרך חזרה אנחנו הולכים לעיירה, אני קופצת לנער ומתאבדת. מאז הוא לא דיבר על זה. לא דיבר על זה. אתה רואה מה זה גדולה, שהוא יודע שאם הוא מתחתן עם אחרת, אולי יהיו לו ילדים, כי זו כבר לא הייתה בת בונים. אבל... זה החזון איש? זה החזון איש. המידות וההנהגות, זה הדברים. אבל הוא גידל כמה תלמידים, הוא לימד, היו יחידים, אולי שניים. היה לו אחד שהיה תלמיד בווילנה והכל, אבל הוא אחר כך... חיים גרדה, וכל זמן שהחזוניש היה חי, הוא לא בא לבקר בארץ, לא לצייר את החזוניש. וכשהחזוניש נפטר, מצאו משהו כתב והספד עליו. הוא כתב מורי ורבי, ואני... כן, הספר שלו... הוא היה לץ גדול. לא, שחתותיה של אמא.
על החיים היהודים. זה חיים רעים בחצר הרמיוס והכל. זה דברים נפלאים, וגם צמח אטלס. צמח אטלס, כן. צמח אטלס זה משהו... הוא כתב ספר שנקרא הישיבה, והוא תיאר את הישיבות של נובדוק, והדמות המרכזית זה צמח האטלס, והוא מתאר איך שהוא עשה שידוחים ואיך שהוא נפגש. והחזוני, שקורא לו, מחזה אברהם. הוא קורא לו, כן, כן. לא, הוא לא רוצה להזכיר את השם. מה זה איש? אברהם ישעיהו. אז הוא מתאר, הנובדוק. אם יצא לכם... לקרוא את הספר צמח אטלס, לא יודע. אנחנו חולקים. טוב, אבל. אני קראתי אותו, הייתי בן 20. זה 900 עמודים בערך הספר הזה. והוא מתאר את הישיבות של נובדוק, ושהחזני שהיה נורמלי. והם היו כזה קיצונים, זה נקרא. אבל מה, הוא לא, בכל 900 עמודים, הוא אף פעם לא מתאר מה הרגשה כשלשבת ליד גמרא ולעמוד. איך מרגישים. אני דילגתי קצת באמצע, כי לא, כי זה לא צריך לקרוא כל. הוא כתב ביידיש. אני קראתי את זה באנגלית. באנגלית. אני קראתי בעברית. ביידיש, בעברית. הוא עשה מובג, תרגמה ועוצה, אני קראתי בעברית. הוא כתב ביידיש, כל הספרים הוא כתב ביידיש. היסוד שלו היה ליצונס. זה הכל... הוא היה... הוא עם עצמו היה במריבה. כן, הוא סבל. סבל, אשתו נרגע בשואה. אה, כן. הוא הגיע לאמריקה בסוף. אה, כן, הוא היה... הוא הגיע לתשכן. הוא צריך להגיע לתשכן והכל ואחר. משם, אה. טוב, שכל שאתה מכיר מת, כאילו. טוב. בסדר, אבל עדיין אני אומר, הוא היה... בזמנו הוא היה בכיר תלמידיו של החזן. כן, כן, יכול להיות. והחזן איש היה לו... פחות מעשרה תלמידים. זה הכל מה שהיה. אבל אחר כך מה שהיה לו פה זה הבנים של אחותו. כן, כן, רב חיים גרינרמן היה תלמיד מובהק של החזן. שהוא הלך ברחוב והוא לא רצה לראות, אז הבנות הקטנות של אחותו, הוא אמר בוא נשחק באיש עבר, הוא היה קושר את העיניים, תיקחו אותי לבית כנסת. אתה... טוב, אבל באמת, החזון זה משהו שאי אפשר לתאר, אנשים לא מבינים. זה כזה איש פלא. היו ישיבות והיו גדי ליתר, והוא עשה איש, התרומם. והוא לא היה גאון, הוא היה שקדן. הוא לא חיפש... לא היה גאונות. לא, לא. זה שקדנות. כן, כן. הוא לא חיפש להגיד פלפולים וחוכמות. כתב... קצרים, דיבורים קצרים, בירר את הגמור, זה היה מה שהוא עשה. אבל מרגישים משהו כשרואים את הספר חזוני, רואים את המילות, המילות, רואים, הוא כתב מאוד בקיצור. טוב, יש הרבה מה לדבר, אבל לחכות לא צריך, חיקויים, הקדוש ברוך הוא. זהו, אז זה מה ש... כל אחד. לא יבקשו ממני. לא ישאלו אותי למה לא היית מוישה רבינו, או זה ישאלו למה לא היית זושה. בדיוק, כל אחד יחשוב מה אני צריך להיות. אז אני שוב חוזר ואומר, שלא אומרים את זה לבחורים צעירים, וזה חבל. היו צריכים להגיד את זה, ולחזור על זה, ולהכניס את זה, ולהרחיב את הרעיון הזה. לבחרים צעירים, אתה מה שאתה, אל תסתכל על אף אחד. לא משנה, עליו יגידו שהוא גאון, שיהיה גאון, אתה, זה מה שאתה, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, ככה זה צריך להיות. ומעניין שהמדרש אומר שבהר סיני במתן תורה, אם היה חסר אחד מישראל, לא היה נותן את התורה. נכון. האחד הזה הוא סתם אחד פשוט, לא משנה. טוב, אז זהו, למדנו פסוק אחד, ברוך השם. אם רוצים לבוא אליי בין הזמן, אני עם כולם מוזמנים לבית שלי, ויש לכם את המספר הטלפון שלי, אז